המבחן הברור ביותר לדעת האם לבוש אופנתי מסוים הוא חיובי או שלילי הוא בהרגשת האישה שלובשת את אותו לבוש. דהיינו, אם הרגשתה שאכן מקיימת היא בכך את מצוותה המיוחדת לה, שהיא מצוות הצניעות, אכן בגד זה חיובי מצד הקדושה. ואם אותו בגד גורם לתחושת הידרדרות, התפתחות יצרים, תדע שזה מצד עשית רעך. ולענייננו הפאה הנוכרית. ראשית יש להקדים שלנשים מבני עדות המזרח הדבר הרבה יותר חמור מבנות אשכנז. אחר שאין להן שום מנהג יותר מאימותיהן, וברור שיש בזה משום אל תיטוש תורת אמך. וגם לבנות אשכנז כמעט ולא נותרו היום, בעידן המודרני, פאות המותרות גם להרבה מדעות המתירים, שהרבה מהם בוודאי לא היו מתירים להלך בסוגי פאות שכאלו. חוץ מההיבט ההלכתי שבדבר, נעבור לעסוק בכיוון אחר המשמש מבחן אמיתי לנשים יראות השם המחפשות את האמת. הבה ונשאל, אישה שיראת השם בלבבה, אחר שיודעתי שמצוות כיסוי ראש מצווה היא, ומצווה חשובה היא לאין ערוך המזכה את לובשתה להיחשב כאישה צנועה המקיימת דת יהודית, כמבואר בפוסקים, וזה ללא ספק שמצוות כיסוי הראש שנצטוותה האישה היא למען צניעות יתרה המחייבת את הנשואה יותר מאשר את הפנויה. ועל אף חיוב האישה לדאוג שלא להתגנות על בעלה, עם כל זה לא ויתרו חז"ל על מצוות כיסוי ראש האישה גם בתוך ביתה. ואין בכוח מצוות שלא תתגנה על בעלה לדחות את הציווי של חז"ל על מצוות כיסוי ראש האישה. ובכן, מה נשתנתה מצוות כיסוי ראש האישה מכל יתר המצוות המיוחדות לה? כל אישה לפני שמקיימת מצוות הדלקת הנר או חלה או ספירת טהורה מסוגלת לומר הרי ניבא לקיים מצוות בוראי שציווני להדליק נר שבת, כמו גם בהפרשת חלה, ומסוגלת לומר זאת מכל סיבה, מכל ליבה לשם שמיים. אם כן, מצוות כיסוי הראש, שהינה כמובן מהמצוות המיוחדות לאישה, צריכה להתקיים באותו אופן, שתהיה האישה מסוגלת קודם כיסוי ראשה לומר, הריני מכסה את ראשי כמצוות בוראי שציווני לכסות הראש, לעשות נחת רוח ליוצרי ולעשות רצון בוראי. וכאן כל אישה המאתרת ראשה בפאה נוכרית, העשויה כשיער טבעי הנראה כגילוי ראש ממש, האם מסוגלת היא לומר לפני בוראה באמיתות לבבה ריבונו של עולם? ציווית אותי במצווה חשובה ויקרה של כיסוי הראש. ובכן, הרי ניבא לחסות ראשי כמצוותך, לעשות את צונך ולעשות נחת רוח לפניך. האם יכולה להגיד את זה? ואם תשאלו וכי את כל המצוות אפשר לקיים לשם שמיים? הרי יש מצוות שיש בהם עונג הגוף, כמו אכילה ולבוש נאה, ובפרט בשבתות וימים טובים, וכי בשביל שאין הכוונה לגמרי לשם שמיים נימנע מלקיימה? התשובה היא פשוטה, מצוות שאי אפשר לקיימם באופן אחר, כגון לבוש נאה ואכילה ושתייה מעודנת בשבתות וימים טובים, שאי אפשר לוותר עליהם ולהימנע מהם בשום אופן, אז מחויבים אנו לקיימם ולהשתדל שיהיו לשם שמיים, וגם אם אין ביכולתנו לקיימם לשם שמיים, אסור לנו להימנע מלקיימם. אולם, מצוות כיסוי הראש, הרי אפשר לקיימה גם בלי פאה נוכרית, וכמו אלפי נשות ישראל הכשרות המכסות ראשן בכיסויים שונים, אם כן,
איך אפשר לאישה יראת השם לאתר ראשה בפאה נוכרית, אחר שאין ליבה שלם עם קיום מצוות בוראה, ואינה מסוגלת בשום אופן לשקר בעצמה ולומר לפני השם יתברך, שבאה בזה לקיים מצוות בוראה ולעשות נחת רוח לפניו, וזאת אחר שיודעתי סתרי ליבה, שהרבה הרבה פניות לא תורות בקרבה, ביוצאה לרחוב, או לעבודה, או לשמחות, מקושטת בכיסוי המפוקפק להלכה, וכמו כן בכוונה בלתי תאורה. אישה שכזו אינה מסתדרת לא עם ההלכה ולא עם המוסר, ואכן, אם תימצא אחת שמסוגלת לאתר את ראשה בפאה נוכרית, באמת לשם שמיים, ותהיה מסוגלת קודם התעטרותה בתפארה לומר לשם ייחוד, גם זאת תעשה מפני לחצים שונים שעליה, אחר שאינה יכולה לעמוד בהם, אז האפשר שתהיה נחשבת לכל היותר עבירה לשמה, שגדולה ממצווה שלא לשמה. אבל אם ימצא תימצא, ובאמת יש לחקור ולדרוש, הכיצד ימצא מכשול שכזה, גם בבתים חרדיים וירי שמיים. ועל כך יש תירוץ אמיתי בעזרת השם, שנכתב בספר עין טובה, וזה לשונו שם. ובפרט הדבר נראה בחוש אצל יצר אנשים ללבושי שחץ וגירוי, הכולל מלבושים צרים, סוגי פאות האסורות לכל הדעות, כפי שפורסם על סוגים מסוימים בשם גדולי הדור, שבאמת על כך יטמע כל לב, הכיצד ואיך נשים צדקניות וחשובות, יראות השם, נשות בני תורה, נשים המוסרות נפשם על התורה של בעליהן ושל בניהן, והנה כאן נתפסות בפריצות נוראה שאין לה שום היתר, וקמות להתיר לעצמן מלבושים ופאות שאין רוח חכמים נוחה מהם, אלא קצה בהם. וכאן כבר לא עוזר שום פוסק, שום רב, שום דעת תורה, כי עם דעתן של עצמן, מנהל להן הכוח והעוז זה לקום בחציפות נגד גדולי ישראל, ולהחליט על המצווה של כיסוי הראש, שנועדה לצניעות האישה הנשואה, להמירה בפאה משמשת הפך המטרה של כיסוי ראש, שהרי נועדה היא לפריצות ולגירוי, כפי שכן הוא על השם ייחוד של מפסלי אותן פאות, ולקום ולומר זהו כיסוי ראש, שצוותה תורה, וזה פלא של טמטום, ובאמת איך הצליח כוח הרע לטפש אותן עד כדי כך, הלא גם לטפש, בן אדם צריך להיאחז במשהו של אמת, ובאיזו אמת נאחז כוח הרע, שדרכו הצליח לטפש נשים יראות השם, נשות בני תורה. המהלך שלו היה פשוט. אותן נשים שהיצר צד ברשתו, אלו הן נשים מועטות, שאומנם נשות בני תורה הן, אלא שאין תוכן כברן, שאת פנימיותן רק הקדוש ברוך הוא יודע, ולכן ניתן לו רשות מן השמיים לצודן ברשתו, ולפי שמגלגלין חובה על ידי חייו, השתמש בהן היצר לשמש דוגמה לנשים יראות השם באומרם, מה? אני יותר צדיקה מפלונית, אשת בן תורה מהלכת בפאה מודרנית? אני צריכה להיות יותר צדיקה ממנה? ואותן המעטות שניתן רשות לכוח הרע לשלוט בהן מפאת פנימיותן הרקובה, הם החלוצות לשימוש כוח השטן לעשות עבודתו באמונה ולהיות שכירותיו עבור משכורת שעוד עסקו לה במרכאות, ומהם נפוצה ונפוצה כל הארץ. כיוון שמשתיים נעשו ארבע ואחר כך מארבע עוד ארבע, וכן על זה הדרך, והאש הולכת ונעשית גדולה יותר, ומדוע? כיוון שנלכדות בינתיים גם נשים יראות השם, שבאמת הינן יראות השם גם בפנימיותן, ודרכן אפשר להיכשל בכישלון הגדול ביותר, לפי שנשים יראות השם המה. ומה יש דוגמה יותר טובה מהן?
מאה אלו נשים בודדות שאין תוכן כברן, וחייבות המה שגלגלו חובה על ידן. פרט נוסף צריכה אישה עותרת ראשה בפאה נוחית לדמונן, ישנן היום הרבה נשים המתקרבות לתשובה ומקבלות עליהן מצוות התורה. וכמובן שאחת מהמצוות החשובות שמקבלות עליהן היא כיסוי ראש, וכיסוי ראש דווקא ולא פאה נוחית, שזה נחשב אצלן לזרה וכעקיפת ההלכה. וכפי ששמענו לא מאחת מהמתקרבות שטענה, איך אתם מטיפים לנו ללכת בכיסוי ראש, בעוד שישנן נשים חרדיות הלובשות פאה נוחית שיותר נאות משערן הטבעי. וכמובן שפינו מלא מים מלהשיב להן תשובה שתספק אותן בתחילת דרכן, ולמה לא לחשוש גם לזה? הרי יש כאן חילול השם, ובחילול השם נאמר, אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם, ומחילול השם צריך להיזהר גם כשאין צד איסור בדבר, כמובן בגמרא שרבי יוחנן אמר לגבי חילול השם, הוא כשאיני משלם לחנוונים יד אלא בהקפה, וחכם אחד אמר, שלגביו חילול השם כשהולך 400 בלי תורה ובלי תפילין. ונתבונן חסידות של תשלום יד לחנווני, או חסידות של 400 ללא תורה ותפילין, זה הרבה יותר חסידות מאשר לחסות ראש במטפחת מאשר בפאה, אחר שזהו עניין הלכתי ורבו האוסרים. ובכן, אם בדבר שאינו אלא חסידות עיקה חילול השם, על אחת כמה וכמה שיש חילול השם בדבר שאינו חסידות, אלא מפוקפק הוא מצד הדין. מקווה שיהיה די בהסבר זה לנשים אמיתיות הרוצות ומבקשות את השם באמת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.